wake up. Today's gonna be a good day. טוב. אני לחוצה בטירוף לדבר על זה. זה נושא ששמרתי בבטן המון זמן. תודה למי שהולך להקשיב לי. תתכוננו לחפירה. אני קודם רוצה להזהיר, אני הולכת לדבר כאן על אוכל ועל משקל, אז אם זה עושה לכם טריגר, עדיף שתצאו מהסרטון. זה לא שקר שבשנים האחרונות עליתי המון במשקל, רואים, אני לא צריכה להגיד את זה. אני יודעת שאני לא חייבת לאף אחד דין וחשבון, זה הגוף שלי, זה החיים שלי, אבל אני משתפת אתכם בחיים שלי, אתם גם שואלים אותי על זה הרבה, ומגיבים לי על זה כל מיני הערות, או לפעמים בקטע טוב, לפעמים בקטע רע. אני מרגישה שזה כבר הגיע לנקודה שאני חייבת לדבר על זה ולפתוח, כי זה כבר מוגזם. אז עליתי הרבה במשקל, בשלוש שנים האחרונות בעיקר. מאז בעצם שעברתי לגור עם ניקיטה, הוא דווקא מאוד עוזר לי גם לאכול אוכל שהוא יותר מזין, וגם מעודד אותי לעשות כושר, כי הוא בעצמו עושה הרבה כושר ביום יום שלו, אבל זה צריך לבוא גם ממני. כוח רצון זה בין הדברים שהכי חשובים. אז בחופש הגדול של 2020 עברתי לגור עם ניקיטה. התחלתי לאט לאט בקטנה לעלות במשקל. זאת בעצם התקופה שהתחלתי גם לאט לאט לקבל תגובות על המשקל שלי ועל איך שאני נראית, על הגוף שלי בקיצור. מן הסתם שאני רגילה לתגובות רעות, לתגובות טובות גם. סוג של פיתחתי אור של פיל כי התרגלתי לכל הביקורות האלה, אבל באותה מידה זה גם קשה לשמוע את זה. מאחורי המסך עומד באמת בן אדם. יש לי רגשות, כמו שאתם רואים, אני לא רובוט. עם הזמן, התגובות הפכו להיות הרבה יותר קשות, והרבה יותר ממה שהיה בהתחלה. זה הגיע למצב שזה בין הדברים שהכי מגיבים לי עליו. השאלה שתמיד שואלים אותי זה מתי אתם מתחתנים? הדבר השני שאני הכי שומעת זה על המשקל שלי. אני חייבת להגיד, ואולי זה ישמע לכם פוליטיק קורקט, אני באמת חושבת ככה, שמנה זה לא כללה. כמויות של תגובות שרשמו לי, ישמנה, איזה דובה, את נראית כמו פרה, פעם היית יפה יותר, היום את סתם מכוערת, איך הרסת לעצמך את הגוף, תסתכלי איך את נראית. אז כשאתם כותבים לי שמנה, זה לא פוגע בי. אתם יכולים להגיד שמנה, אין לי בעיה, אני מחשיבה את עצמי לבן אדם מלא, אני מלאה, אני מודעת לזה. כן, פעם הייתי נחשבת לרזה, בתחילת היוטיוב שלי, גם באמצע היוטיוב, עד לפני שלוש שנים הייתי רזה. אני לא נעלבת כשאומרים לי ירזה, ישמנה, לא יודעת, אותי זה לא מעליב. מן הסתם שיש אנשים שכן נעלבים מזה, כל אחד זה שלא. אני יכולה להגיד על עצמי שזה לא מזיז לי. זה התחיל לפגוע בי כשאנשים רשמו לי שאני מכוערת. שהיו מתחילים לתאר אותי בצורה מאוד פוגענית. אני בהתחלה כשעליתי במשקל, זה לא הזיז לי, אני חייבת להגיד שמאוד אהבתי לאכול, מאוד אהבתי לעשות מה שאני רוצה, נהניתי מהחיים, אני עדיין נהנית מהחיים. באיזשהו מקום שאלתי את עצמי, למה לכולם אכפת איך שאני נראית, כשלי לא אכפת איך שאני נראית? כאילו, זה אמור להפריע לי שאני נראית כמו שאני נראית? כאילו, למה זה משנה להם? זה הגוף שלי, זה החיים שלי. מאוד הייתי מרוצה, כאילו, אמרתי, סבבה, זה עליתי במשקל, הכל טוב, יש תקופות ככה ויש תקופות ככה, זה לגיטימי, אנחנו בני אדם. התחלתי להרגיש שזה בערך כל מה שמעניין בי, כאילו מיכל מצוב היוטיוברית שפעם הייתה נראית ככה, היום היא נראית ככה, ווואו. התגובה שאני הכי שונאת שכותבים לי, איזה גלו דאון עברת. הייתם רוצים שיגידו לכם דבר כזה? אני לא חושבת. רוב התגובות, משהו כמו 90% מהתגובות על המשקל שלי, הן תגובות מהטיק טוק. הייתה גם פעם אחת שחסמתי את התגובות כי דיברו רק על הגוף שלי, זה ממש כבר התחיל להפריע לי, והיו פעמים גם שמחקתי תגובות כי כמה אתם חושבים שאני יכולה לספוג? ובין הדברים שהכי מעצבנים אותי שהיו עושים בטיק טוק, זה היו מתייגים נגיד חברה ואז רושמים, אימאלה, מה קרה לה? וואו, אני בחיים שלי לא הייתי רושמת דבר כזה. אתם לא חושבים שאני קוראת את התגובות האלה? אולי עדיף שפשוט תשלחי את זה לחברה שלך ותרשמי לה את זה בוואטסאפ?
בוואטסאפ, במיוחד ביוטיוב, כמו שאתם רואים, אני עושה לכם לבבות לתגובות, אני עונה לכם, אני לא מהיוצרי תוכן האלה שמעלים וזהו והולכים, אני באמת קוראת. 10% מהתגובות שמדברים על המשקל שלי מגיע מהאינסטגרם ומהיוטיוב. אני חייבת להגיד שרוב התגובות ביוטיוב חיוביות בטירוף, ואני תמיד הערכתי, ואני עד היום כאילו לנצח מעריכה את הקהל של היוטיוב, את הצופים. זה מרגיש לי הבית. הייתה תקופה שהתגובות היו כל כך מוגזמות, שפשוט אמרתי, אולי אני אפרוש מהטיק טוק. כמה רעל יש כאן. אני לא יודעת אם אני מסוגלת להמשיך לקרוא את התגובות. אמרתי, טוב, אני אקח הפסקה, אני לא אעלה איזה תקופה, עד שבסוף החלטתי, לא, את לא פורשת. עברת כל כך הרבה. את יכולה. הכל טוב. חוץ מזה שאני אוהבת את הטיק טוק, כאילו יש לזה המון צדדים לא טובים, אבל יש לזה גם הרבה דברים טובים, ואני נהנית סך הכל באפליקציה. ברגע שאני לא אהנה מאיזושהי אפליקציה, אני פשוט אצא ממנה בשביל הבריאות הנפשית שלי. אתם לא מבינים כמה זמן רציתי לצלם את הסרטון הזה. וואי, אני חושבת שבחיים שלי לא פחדתי כל כך מתגובות כמו שאני מפחדת עכשיו. אני חוששת חלילה לפגוע במישהו. אם פגעתי בכם במהלך כל הזמן הזה, אני באמת מצטערת, ואני עוד יותר פוחדת שאנשים יגידו שאני מדרדרת את הנוער או את הילדים, שאני דוגמה רעה, שאני לא מבינה א' ב' ג' ד', שיגידו זה לא בסדר שאמרת את המשפט הזה והזה, תראי מה את אומרת, את אמורה להיות מודל ההשראה, איך את מעזה לדבר ככה. זה הדבר שהכי מפחיד אותי, ואני גם יודעת שהורים רואים את הוולוגים שלי. אני באמת לא חושבת שאני מדרדרת אתכם, וכן קיבלתי בתקופה האחרונה המון תגובות על זה בפרטי. שתדעו לכם שבפרטי, באינסטגרם, בדיירקט, וואו, מגיבים לי המון על המשקל שלי. חלק מהם ממש דואגים לי, שאני מאוד מעריכה את זה, וחלק מהם בקטע רע, תוקפים אותי על זה שאני לא שומרת על עצמי, ואני מדרדרת ילדים ולא נותנת להם השפעה טובה, ושאני צריכה כל הזמן לעשות כושר ולאכול בריא בשביל הצופים שלי, כי אני בעצם בסוף יש עליי זכוכית מגדלת, ואני צריכה לקחת אחריות על הדברים שאני מראה, וזה שאני מראה ג'אנק פוד אז אני כאילו תת רמה, וזה שאני לא עושה כושר אז אני כאילו גם תת רמה. אני לא מבינה את הצורך של לרשום לבן אדם על הגוף שלו. אני בחיים שלי לא הגבתי לאף בן אדם, לא אמרתי לו אומי גאד, תרדי במשקל, תעלי במשקל, בחיים שלי. אני כן מבינה למה אתם פתוחים איתי. בואו, אני משתפת את הכל כמעט. בואו לא נגזים, יש המון שאני לא מראה. עובדה שהצלחתי לשמור את הדבר הזה בבטן כל כך הרבה זמן. אני מרגישה מספיק פתוחה גם לשתף אתכם למה עליתי במשקל, לא שזה אמור לעניין אתכם, או זה לא איזה פרט חשוב. אני פשוט כן רוצה לשתף, כדי שתבינו שאתם לא יודעים מה עובר על בן אדם מאחורי המסך, במציאות, אנא ערף. כשאתם מעירים הערה למישהו, אתם לא יודעים מה קורה לו בפנים באותו רגע, ובגלל זה צריך להיות רגיש. אני אגיד לכם מה אני עברתי, עוברת בשלוש שנים האחרונות. שמתי לב דבר ראשון שעליתי במשקל כי עברתי לגור בדירה משלי עם חבר שלי, ומעבר דירה זה לא פשוט. למדתי לבשל, כי לפני כן לא ידעתי. התחלתי לעשות לעצמי קניות בסופר, כי לפני כן ההורים שלי היו עושים קניות. אני מדי פעם הייתי מצטרפת אליהם, ועכשיו זה אני וניקיטה. אני קובעת מה לקנות. אני יכולה לקנות מה שבא לי, כי זה הכסף שאני הרווחתי, זאת הדירה שלי, אני קובעת מה לאכול. כבר אני לא תלויה במשפחה. אוקיי, מה בא לי? זה או זה? זה. התפרעתי, נגיד ככה. הפסקתי לעשות כושר, כשבבית של ההורים הייתי עושה יחסית הרבה כושר. יכול להיות שזה יישמע לכם תירוץ, אבל זאת האמת, אין לי איך להתחמק מזה. אם אני וניקיטה לא עושים משהו, אז אף אחד לא יעשה אותו. אין כאן עוד אנשים, זה אנחנו אחראים. אנחנו צריכים לשטוף כלים, לעשות כביסה, לשטוף את הבית, זה שלנו. אז פתאום התווספו כל כך הרבה דברים בחיים שלי, וזה נורא הלחיץ אותי, זה נורא ריגש אותי גם. זה לטוב ולרע. ובאיזשהו מקום אכלתי יותר, נהניתי יותר, התעצלתי יותר, ישבתי יותר. אני לא יודעת אם תשימו לב, אם אתם תלכו לבלוגים מהשנה שסבתא שלי נפטרה, אתם תראו שהעליתי יותר במשקל, כאילו אפילו בקצב קצת יותר מהיר מהמעבר דירה. כאילו אם זה היה לאט לאט, אז פתאום זה היה בום. אני חושבת שכל אחד מתמודד עם לאבד מישהו בצורה אחרת, ואני כשאני עצובה, אני אוכלת. המון. אוכל מעסיק אותי, אוכל מביא לי אושר, אוכל גורם לי להרגיש טוב עם עצמי, אוכל פשוט
מחבק אותי, נותן לי אהבה. אוכל הוא מקום המפלט שלי. זה היה ממש קשה כשהיא נפטרה, סבתא שלי ב-2020. זאת הייתה השנה בין הכי קשות בחיים שלי. אני חושבת ש-2022 הייתה אפילו שנה הרבה יותר קשה ממנה. היא נפטרה, כמו שאתם יודעים, יומיים אחרי היום הולדת שלי. אני מרגישה שאני חופרת לכם על זה. דיברתי איתכם הרבה על זה שהסבים והסבתות שלי נפטרו, אבל זה תהליך, אני עוברת כאילו פה משהו. אני לא יכולה להסתיר את זה. זה משהו שמתמודדים איתו, כאילו, זה לא פתאום, יום אחד נגמר, זהו, חיים יפים, אחרי שהיא נפטרה, אז הרגשתי שסוג של כזה ייאוש, די ויתרתי, כאילו לא ידעתי איך אני יכולה לחיות בלי הבן אדם הזה. היה לי מאוד קשה לחזור להיות מה שהייתי. כאילו אמרתי, טוב, במלא את עולה במשקל, מה זה משנה אם תעלי עוד? אז תוכלי, תתעצלי, תחי באורח חיים מאוד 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 לא בריא. זה נבע מעצב, זה נבע מוויתור עצמי, כי אין לי מה להפסיד, במלא הכל חרה, אז כאילו בוא ניתן פשוט לדברים להיות חרה. ככה הרגשתי. אני מרגישה גם שהכל קרה ביחד, כזה גם לחץ בעבודה, וגם בדיוק מה שקרה במשפחה, וגם המעבר דירה, וגם כל כך הרבה דברים. זה כל כך הלחיץ אותי שהבריאות הנפשית שלי נפגעה מזה, ולא ידעתי איך לתפקד, לא ידעתי איך להגיב. כן, אתם רואים, הצלחתי כרגיל לעלות ולוגים, סרטונים, אבל אני לא באמת הבנתי מה אני עוברת לעומק. עכשיו אני סוג של מסתכלת על זה ואני אומרת, אני עכשיו מבינה. אני בן אדם כזה שמכחיש דברים רעים, כאילו אני מאוד אוהבת ישר כזה לחשוב על דברים חיוביים ולהעביר נושא לדברים טובים, כי יותר קל לי ככה. אבל משהו בי מת. נראה לי אפשר לשים לב לזה בוולוגים. אם אתם לוקחים את מיכל של פעם למיכל של היום, אפשר לראות את השינוי. זה לא חידה מתמטית כזאת קשה. אני בעצמי מרגישה את השינוי. אני לא חייבת לראות את זה כדי להבין. היום אני מסתכל על סרטונים ישנים שלי ואני מובכת ואני כאילו אומרת, וואו, זאת לא אני, זה בן אדם אחר לגמרי. לפעמים אני גם מקנה במיכל של פעם. אני אומרת לה, בא לי את השמחת חיים שלה, בא לי את זה שלא היו לה דאגות, זה שהכל אצלה היה יותר טוב, זה שהם עדיין היו חיים בחיים שלה. לא רק מבחינה פנימית, גם מבחינה חיצונית. אני מרגישה שהתגובות שמגיבים לי, אז הן מאוד השפיעו עליי, הן גרמו לי פתאום לחשוב יותר על איך שאני נראית, ולמצוא בעצמי יותר חסרונות מאשר יתרונות. אם פעם אהבתי את עצמי, כי בכל יש תקופות שאני אוהבת את עצמי, ויש תקופות שאני לא אוהבת את עצמי. זה כל פעם משתנה. זה גרם לי לחשוב על וואי, כן, הם צודקים. פעם נראיתי הרבה יותר טוב. למרות שאני כן חושבת שגם היום אני נראית טוב, פשוט לפעמים זה מערער אותי מה שאנשים אומרים. שלא תחשבו שזה רק תגובות ברשת. זה גם אנשים שאמרו לי את זה בפנים. יש אנשים שאמרו לי את זה בצורה של דאגה, שאלו אנשים שקרובים אליי ואני מרשה להם. אבל יש אנשים שאמרו לי את הדברים האלה פנים מול פנים והם ממש לא קרובים אליי. אני תמיד מגיבה לתגובות האלה, אם זה במציאות ואם זה ברשת, בצורה הכי כאילו זורמת. שנגיד אומרים לי איזה שמנה, אז אני אומרת, נכון, זאת עובדה פיזית שאני שמנה. אבל האחרונה התחילו להגיב לי לא מעט אנשים, היא בהיריון, סימן שאלה? אומייגאד, היא בהיריון, סתכלי על הבטן, ואז מתייגות חברה. את נראית בהיריון, יש לך משהו לספר לנו? כל מיני כאילו דברים על הריון. א', לא, אני לא בהיריון. ב', אל תיכנסו לי לרחם. ג', איזה חוצפה זה להגיד דבר כזה, כאילו, אם יש מישהי שזה פוגע בה, או אם יש מישהי שמנסה להיכנס להיריון ולא מצליחה, כן, יש לי קרס, אתם לא טועים. כמו שאתם רואים, לא קרס הריון, קרס של אוכל. כל הדיבורים האלה עשו אותי מה זה רעבה. וחוץ מזה שהשעה כבר 2:22, ועדיין לא אכלתי ארוחת צהריים. יצא לי חרוז, יאללה. אכלתי, סבתי, נהניתי, ובוא נמשיך. לפעמים אנחנו שוכחים מעצמנו. אני חושבת שאני הייתי בתקופה הזאת להמון זמן, ולקחתי את כל העומס הזה, הנפשי וגם הפיזי, בצורה שפשוט לא השקעתי בעצמי. השקעתי בכל דבר אחר חוץ מבעצמי. פשוט איבדתי את עצמי. כשהשתחררתי מהצבא, אני 1.54 מטר, ושקלתי 45 קילו, ועכשיו אני במשקל הכי גבוה שאי פעם
מתחם הייתי בו. אני נעה כל הזמן בין 75 ל-80 קילו, והאמת שזה לא מפריע לי המשקל שלי, אבל זה כן מפריע לי שקשה לי פיזית לזוז, כי אני לא בכושר. אני באופן כללי לא אוהבת להתעסק יותר מדי במראה. אני שמתי לב שכל פעם כשאני הולכת אני מתנשפת, שזה משהו שבעבר לא היה לי, כי הייתי עושה המון הליכות וכושר, ואני רוצה להיות חזקה כמו שהייתי פעם, שהייתי רצה, שלא הייתי מתנשפת כשהייתי הולכת. אני כבר כל כך הרבה זמן רוצה לחזור לעשות כושר, לשלב את תזונה בריאה לאוכל שלי. נגיד אם יש סקאלה, אז יש נגיד את הקיצון של לא לאכול בריא בכלל ולא לעשות כושר, שאני נמצאת כאן, ובאמצע זה בעצם להיות מאוזן, שלשם אני שואפת, שזה גם לשלב ג'אנק פוד וגם לשלב מאכלים בריאים יותר ולשלב כושר מן הסתם. ואז יש לנו את הקיצון השני, שזה אורח חיים בריא לגמרי, ככה לפחות אני רואה את זה, ואני כל הזמן אומרת, טוב, ממחר אני אעשה ספורט, טוב, ממחר אני מתחילה לאכול גם בריא, וככה כל הזמן אני מושכת את זה, בעוד שנה, בעוד כמה ימים, בעוד... לא, די. אני הגעתי לנקודה שפשוט עלה לי, כאילו זהו, אני רוצה לעשות את זה לא בשביל אף אחד אחר, אלא רק בשביל עצמי. עד עכשיו לא רציתי את זה באמת. עד עכשיו הכוח רצון הזה לא היה בוער בי, ועכשיו אני באמת רוצה את זה. אני רוצה לעשות כושר. אני רוצה לשלב אוכל שהוא מזין, ולא רק השטויות שאני אוכלת. אני רוצה לדאוג לעצמי כמו שאני דואגת לאחרים, ואני חושבת שהגיע הזמן שיהיה לי אכפת מעצמי. ואולי זה ישמע הכי כאילו, אוקיי, מיכל, בטח מחר תשברי. אז לא, אני הולכת לעשות את זה לאט לאט. זה הולך להיות תהליך, אתם הולכים להיות ביחד איתי. היום בבוקר יצאתי להליכה מאוד ארוכה, שזה לא משהו שאני עושה בדרך כלל, והיה לי מאוד כיף, וזה עשה לי טוב לנפש. עזבו את זה שזה גם טוב לגוף, לזוז. אני לאחרונה מתחילה לאכול יותר ירקות, שזה משהו שבדרך כלל אני לא משלבת. אני לא רוצה יותר להיות בנקודה הזאת של הקיצון, שאני לא עושה כלום כדי לדאוג לעצמי. אז החלטתי סופית, ויכול להיות שבאמת, אתם יודעים, אני בן אדם לא מושלם כמו כולם, יכול להיות שהתקופה הזאת תחזור על עצמה, אני לא יודעת. כרגע אני בצעדים קטנים, רוצה לטפל בעצמי יותר, וזה אפילו לא בקטע של לרדת במשקל, זה יותר בקטע של זה חשוב, בא לי להיות חזקה. אני מאמינה שזה גם ישפיע על המצב רוח שלי, זה פשוט להיות פעילה, להיות באיזון, שזה גם יוריד לי את כל הלחץ. אין לי איזה מטרה שיהיה לי עכשיו איזה גוף חטוב, אני כרגע פשוט רוצה להרגיש טוב לא רק מבחוץ אלא גם מבפנים. אני רוצה שתבואו איתי למסע הזה. כן, תאכלו לי בהצלחה, ובבקשה אל תכתובו לי תגובות של וואו כמה רזית, או מיכל עלית במשקל, או למה את אוכלת ג'אנק פוד, את אמרת שאת אוכלי בריא. אני אומרת כבר מעכשיו, אל תרשמו לאף בן אדם על הגוף שלו הערות, זה לא עניינכם. ובית, אני אומרת שאני הולכת לאזן, זאת אומרת, זה לא הולך להיות שחור ולבן, זה יהיה ורוד, זה יהיה סגול, ירוק. אני אתפנק באיזה סלט טוב, ואני גם אתפנק באיזה המבורגר טוב. זה לא עכשיו... אני הולכת להיות רק ככה. אני הולכת להיות באמצע. לדעתי איזון זה גם הכי בריא לא רק לגוף, אלא גם לנפש. אני פשוט לא רוצה להתעסק כל הזמן במה הכנסתי לפה, ואומי גאד, בטעות אכלתי נן... לא, אני לא שם. אני רוצה ליהנות, אבל גם לדאוג לעצמי. וזה לגמרי משהו שאפשר לחבר ביחד. אני הולכת לעשות את כל התהליך הזה בצורה מבוקרת ובריאה, ובייעוץ של איש מקצוע, כי אני לא מבינה בכל הדברים האלה. בינתיים יצא לי לדבר עם אביבנס, שלמי שלא יודע, היא מאמנת כושר. מבינה בזה בטירוף. היא בעבר גם עשתה לי אימון, אם אתם זוכרים. יש לה טיק-טוק שהיא מדברת על כושר ושוברת סטיגמות. אני מפנה אתכם אליה, היא המומחית. באמת שעכשיו אמורה להיות לי פגישה עם בעלה, אבידן, מדריך כושר גופני ובריאות. בכל מקרה, אני אשמח שתעברו איתי את המסע הזה. אז מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון אם בא לכם ככה לקבל התראה כל פעם כשאני מעלה ולוג חדש. מוזמנים גם לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיק טוק, אני גם אשתף שם את התהליך. אני ישנה איזה 4, 5, 6, לא יותר. The
next day. אנחנו בבוקר של יום לאחר מכן, ואני הגעתי לים. הלכתי ברגל הרבה זמן כדי להגיע לנוף המהמם הזה. איך אני אוהבת את הסאונד הזה של הגלים. אני רק רוצה לסיים את הוולוג בזה שתאמינו בעצמכם, ואל תשכחו שאתם יפים כמו שאתם. סי הקיצ'י, אבל לגמרי אני מאמינה בזה. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I'm a big fighter.